קהל והרחובות סביב היו מלאים. פה, בכיכר העיר, הסיכוך כדורי הרוצח. כאן לחץ הנבל על ההדק, ואנחנו איננו שוכחים לא אותו ולא את מובילי מסע ההסתה ולא את נושאי ההון המלכים ולא את מניפי כזאת המעצה. קשה לנו, אבל דרכנו צריכה להישאר איתנה. אין לנו מחפשים פירוק או פילוג או ייאוש, ובכיכר רבין אין מורידים ידיים. ובכיכר רבין יודעים שאם המדינה במצוקה, המצוקה תחלוף, לא המדינה. כאשר מעבר למדרגות נפלת ומתחתיך רעדה האדמה ונשברה, ואל האדמה השבורה ולעין שלך, אנחנו באים, אנחנו אוהבים, אנחנו החסרים, אנחנו המתגעגעים, באלפינו הבאים לגעת בך, לגעת באור, לגעת בתקווה. קהל יקר, חולמי שלום, אל תרפו, אל תהססו, אל תוותרו. שירו, שירו את שיר השלום, צעקו שלום. השלום איננו חלום, הוא כאן. הוא כאן, הוא קרוב. הושיטו את היד ותיגעו בו. אל תיתנו לשלום למות, כי אם ימות השלום, ימותו גם רבים מאיתנו. עשו הכל כדי שיבוא השלום. כי צוואתו של יצחק לבית ישראל, לכם, לנו, לי, שלום. שלום באזור ושלום על ישראל. שלום חברים, ושבוע טוב, וטוב מאוד שבאתם בהמוניכם, ותודה רבה. חברים, בימים האחרונים האווירה בארץ קשה. יצחק איננו וההסתה עוד ישנה. הכיתוב והמחלוקת קשים מאוד. האיבה הגיעה למצב כזה שחייבים, חייבים לנהל שיחות שלום גם בינינו. האלטרנטיבה היחידה לאיבה היא שיחות שלום. זה לא סותר את השלום עם שכננו, זה רק יקדם אותו. לעצרת בא במפתיע על פי בקשה. מדינת ישראל ועם ישראל. בתגובה לממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, לקידומו הפוליטי, מצייר כי במקום לפעול לאחדות העם, ממשיך חבר הכנסת ברק לזרוע פילוג וסכסוך בין חלקי העם. לפחות מחבר... לא רק המשטרה, גם המארגנים לא צפו מסות כאלה של אנשים, ואפילו היום, בבוקר שאחרי, הם עדיין לא ממש יודעים לנתח את מה שקרה כאן אתמול. אבל ברור לדבריהם שמשהו קרה. הצעת הזו הייתה איזה מין חולץ פה. אנחנו טובים עכשיו. בשמאל אולי מרוצים, אבל יש גם שהרגישו לא רצויים, כי העצרת במלות שנתיים למותו לטענתם, הייתה פוליטית מדי ולא אפשרה לעם כולו להשתתף ולהיזכר.